איפה הילדה? הנה. הנה. איפה הילדה? הנה נבנה. יש לה פרצוף כזה קצת... ואיפה הילדה הזאת? היא עושה חיוכי ככה. איפה הילדה? איפה אוריה? הנה. איפה אוריה? הנה נבנה, והם אוכלים כיף. כיף כיף? לא כיף כיף, זה כיף כיף. באדום כן. דוד יעקב לא יודע לנסוע. הוא יודע, באדום מותר. נו. צדק. אוריה, לאכול את הזה. תראו את השמנמנה הזאת. עכשיו היא ערומה כולה, מה זה? כן, זה קיץ. קיץ. זהו. ראית איזה פיצ'ר זה יש בגלקסי S4? תמונה עם קול. מעניין את הסבתא שלי. סבתא, הנה, אמר לי את זה בפרסומת. זאת אומרת, אתה שולח תמונה ומקליט קול וכאילו מתאר מה...